Hel sa planiranim ti planiramo letos. Tivne ותעשי לו טוב, אדרני. כמה נשקים. וואו, אחי, זה הכל זהב. הם נראה לי היו במדר שיפ, אחי, ולקחו את כל הדברים האלה. טוב, אני לוקח משהו למה אני כלום זה פה. עוד לא. יו, אחי, אחי. טוב. אחי, אתה פה. אחי, כמה נשקים זהב. איזה טירוף זה פה את הפחד.